מה שאני רוצה לעשות זה לחסות את התהפוכות בתולדות האחים המוסלמים בירדן, מנקודת מבט של איזושהי טרנספורמציה מתנועה שנהנתה מתמיכה של המשטר, מאינטרסים משותפים מאוד נרחבים עם המשטר ההשמי, לתנועה שלמעשה היא היום מהווה את היריב הקיומי העיקרי של המשטר הירדני. עכשיו, מה שאני רוצה לעשות זה להתחיל בהמחשה של מידת הזיקה בין האחים המוסלמים בירדן לבין המשטר לאורך התקופה של עד שנות ה-90. למעשה, עד לתקופה של שנות ה-80 אחרי מהפכת חומייני באיראן, אנחנו מסתכלים על האחים המוסלמים בירדן, ובעצם מה יש לנו? יש לנו תנועה שכשהיא נוסדה בעבר הירדן המזרחית לפני, בסביבות בשנות ה-30, אחר כך בצורה יותר מובהקת בשנות ה-40, למעשה היא הייתה בסך הכל תנועה חברתית פוליטית ששאבה השראתה מהאחים המוסלמים במצרים, אבל היא הזדהתה לחלוטין עם המשטר של האמיר עבדאללה, לימים המלך עבדאללה. המלך עבדאללה נתן את כל הגיבוי וכל התמיכה לתנועה הזאת, הציעו להם אפילו שיצרפו חברי התנועה לממשלת האמירות של עבר הירדן, ולמעשה הניסיון הירדני של העבר הירדני של המלך עבדאללה לבסס את הלגיטימיות שלו על איסלאם ועל המורשת של המשפחה ההאשמית וכן הלאה, השיקולים האלה של המלך עבדאללה למעשה הצטלבו יפה מאוד עם האג'נדה החברתית איסלאמית של האחים המוסלמים באותם הימים. דבר שני שאנחנו צריכים לזכור, אנחנו מדברים על עבר הירדן לפני סיפוח הגדה המערבית, אנחנו מדברים על אנשים בעיקר מאמן וסלט, שהם מהווים חלק מהאליטה שעליה נבנה המשטר ההאשמי. ובתור כאלה יש להם מכנה משותף, הם אומרים אנחנו האליטה, המלך עבדאללה סיפח את הגדה המערבית, אנחנו עומדים מול כניסה של פלסטינים מהגדה המערבית, אנחנו רוצים יחד עם המשטר להמשיך לקיים את הבחורה של המרכיב העבר ירדני בתוך המדינה הזאת. ולכן המכנה המשותף לא היה רק בתחום האסלאמי, הוא גם היה בתחום של אליטות שבסך הכל הזדהו ביחד כבעלות אינטרס משותף. הדבר הזה היה נכון דרך אגב לא רק לגבי האחים המוסלמים. יש אנקדוטה מאוד יפה שעצרו את כל הקומוניסטים בירדן, ואז בא ראש ממשלת ירדן, אז וספי טל, ושחרר את הקומוניסטים העבר ירדנים. וכשאלה התנגדו ואמרו, אבל החברים שלנו, הפלסטינים, הם עדיין במאסר, אז וספי טל חיבק את מזכ"ל המפלגה הקומוניסטית, זה שבא מעבר ירדן, דישק אותו ואמר, אבל אתם הקומוניסטים שלנו. אז הדבר הוא נכון גם לגבי האחים המוסלמים, אתם האחים המוסלמים שלנו. עכשיו, אם אנחנו נזכור ממש ביעף מה שקרה מאז 48, למעשה יש לנו כמה אבני דרך או פרשות דרכים. יש לנו את שנות ה-50, את תקופת, נקרא לזה דמוקרטיזציה כזאת או אחרת בירדן, התקופה של בחירות חופשיות והעלייה של הכוח השמאלי, סולימן נבולסי, בירדן, כאשר כאן הכוח הדמוקרטי בירדן, או אלה שדרשו דמוקרטיזציה של ירדן, בעצם הם מזוהים עם מצרים הנאצריסטית, עם השמאל הקומוניסטי, קיצור, עם כל מה שהמשטר הזה והאחים המוסלמים ביחד היו עוינים להם. ולכן האחים המוסלמים באותה תקופה, שוב, הם מוצאים את עצמם עם כל הביקורת שיכולה להיות להם על הזיקה המערבית של המשטר ההאשמי, אבל האויב הנאצריסטי, השמאלני, הקומוניסטי, הוא לאין ערוך אויב יותר חמור, ולכן האחים המוסלמים יצאו מהתקופה של הקפאת הפעילות הפוליטית, ביטול הפרלמנט, ביטול כל המפלגות הפוליטיות, מאחר שהם לא היו מפלגה פוליטית,
המשטר ניקה את השטח מכל הפעילות הפוליטית, ומה שנשאר בעצם זה האחים המוסלמים. במסגדים שלהם, בבתי הספר שלהם, ושהמשטר חב להם חוב, שהם עמדו לצידו של המשטר בתקופה הקשה הזאת. מדובר כאן באגודה חברתית, אגודות צדקה, מסגדים וכן הלאה. עכשיו, כמובן שהעובדה שהאחים המוסלמים בירדן ראו את עצמם כל הזמן ככפופים מבחינה אידיאולוגית לאחים המוסלמים במצרים, היה לו תפקיד מאוד מרכזי בשיתוף הפעולה בין ירדן למצרים, בין ירדן לאחים המוסלמים. בסך הכל, ברוב התקופה, עד ל-67, היחסים בין ירדן, בין המלך חוסיין לבין מצרים של נאסר, היו יחסים די אחורים, כולל ניסיונות התנגשות במלך חוסיין על ידי סוכנים של המצרים וכן הלאה. לכן, כאשר המשטר המצרי היה גם מדכא את האחים המוסלמים במצרים, שוב היה כאן מכנה משותף, זה האויב המשותף של האחים המוסלמים במצרים ובירדן, הוא המשטר הנאסריסטי השמאלני, הפרו-סובייטי במצרים, ולכן היה כאן מקום לשיתוף פעולה ולהבנה. המצב הזה בעצם, אפשר להגיד, חזר על עצמו כעבור שנים, בסוף שנות ה-70, כאשר היחסים בין ירדן לסוריה היו מאוד מאוד אחורים, האחים המוסלמים סייעו לאחים המוסלמים הסורים במרד שלהם נגד המשטר העלווי, הבאתיסטי, הכופר וכן הלאה, ולמשטר הירדני היה אינטרס לסייע לאחים המוסלמים נגד האויב הסורי, ועל ידי כך הירדנים בעצם יכלו לנפנף בזה ולהגיד לסורים, תראו, אם אתם לא תפסיקו בחתרנות שלכם נגד ירדן, לנו יש כלים לחתור נגדכם בסוריה. ולכן האחים המוסלמים מילאו את התפקיד הזה למופת. היחסים היו הדוקים, הנסיך חסן, למרות שהיום אם תשאלו אותו הוא יחיש את זה מכל וכל, היה אחד מכנסים אצלו את ראשי האחים המוסלמים, הוא תמך בהם בכסף ובהנחיה וכן הלאה. מודר בדרן שהיה ראש ממשלה, ובידת לאחר מכן אנשים שמקורם במחברת הירדני, שתמכו באחים המוסלמים ביד נדיבה מאוד. עד שהגיע פיוס בין סוריה לירדן, תקופת פיוס והתקרבות עד כדי דיבורים על אינטגרציה בין סוריה לירדן, ואז המלך חוסיין יוצא באופן דרמטי ומודיע, היו אנשים שהונו אותי, ממש הטעו אותי. אני לא ידעתי שהם עושים חס וחלילה פיגועים וחותרים תחת המשטר השכן סוריה האחות, ולכן הוא נתן הנחיה להסגיר לסוריה את האחים המוסלמים שמצאו מחסה בסוריה, בירדן, והתחיל במהלכי כוח נגד האחים בירדן. עכשיו, מה בעצם קרה אם ככה בשנות ה-80? כמה דברים קרו. קודם כל, האחים המוסלמים עברו איזשהו תהליך של שינוי דמוגרפי. הצמרת של האחים המוסלמים לאט לאט הפכה להיות פחות ופחות עבר ירדנית ויותר ויותר פלסטינית. ירדן עברה תהליכים של חידוש פעילות פרלמנטרית בסוף עריכת בחירות, כדי להגיע להשפעה בתוך הציבור, הסתכלו האחים המוסלמים ומצאו, גם אלה שבאו מעבר ירדן, ומצאו שמוקד הכוח העיקרי שיכול להיות להם זה במחנות הפליטים הפלסטינים. ולהם יש נכס, יש להם אחוואן פלסטינים במוצאם, שהם, עכשיו אנחנו צריכים לזכור, אנחנו מדברים כאשר נכנסים לתוך שנות ה-80, אנחנו נכנסים לתוך האינטיפאדה הראשונה, הקמה של חמאס, אנשים שהם רואים את עצמם בתוך האחים המוסלמים בירדן, אבל חוליה מקשרת עם החמאס בפלסטין. היוקרה וההילה של המאבק בישראל בעצם הופכת להיות קרדום פוליטי לחפור בו בשביל האחים המוסלמים. מכל הבחינות האלה נוצר כאן מצב ש
מצד אחד, האחים המוסלמים, מסיבות פוליטיות פנימיות, מסיבות של תהליך דמוגרפי, הזדקנות של היסוד העבר ירדני, הסתמכות יותר על constituency בתוך מחנות הפליטים, זיקה לחמאס, הערצה של איראן, המשבר של מלחמת המפרץ והזיקה לסדאם חוסיין והסיסמאות שליוו את מלחמת המפרץ הראשונה בשנות ה-90. משנות ה-80, אמצע שנות ה-80 ועד לראשית שנות ה-90, אנחנו מוצאים הקצנה ואפשר להגיד פלסטיניזציה של האחים המוסלמים בירדן, עד כדי כך שלאט לאט גם במועצת השורה, בגופים המנחים הראשיים של האחים המוסלמים בירדן, אנחנו רואים יותר ויותר דמויות, אנשים שמבחינת תפיסת העולם שלהם, הם יותר כותבים, יותר מזדהים עם האידיאולוגיה הג'יהדית והתקפירית של סייד כותב, והרבה פחות עם אלה של המייסדים של האחים המוסלמים בירדן, כמו עבדל קורא או עבד רחמן חליפה. עכשיו, יש כאן עוד דבר אחד. בואו נסתכל חזרה לשנות ה-70. בשנות ה-70 גם כן היה מצב כזה, ההילה של הפלסטינים שנלחמים והקמת מיליציות, גם אפילו הקומוניסטים הקימו מיליציה בתקופת 1969-1970. האחים המוסלמים הקימו איזושהי מיליציה של איזה 150-200 איש, שמיד כשהם הבינו שזה לא לרוחו של המשטר הם פירקו אותו, אבל למעשה היה יסוד בתוך האחים המוסלמים אפילו שם, אדם שפלסטיני במוצאו משכם בשם עבדאללה עזאם. ועבדאללה עזאם לא מצא את מקומו בירדן. היו לו חסידים וכן הלאה, הוא בסופו של דבר אנחנו מגיעים לפלישה הסובייטית לאפגניסטן, והנה הוא מצא את יהודו בחיים ובמוות, הוא לקח את עצמו עם התפיסות שלו של ג'יהאד כפרד עין, כג'יהאד כמצווה פרטית שחלה על כל מוסלם, והוא נסע לאפגניסטן ושם בעצם ייסד את התפיסה של ימים הפכה להיות התפיסה של אל-קאידה. עכשיו, אבל הוא בתוך האחים המוסלמים בירדן, הוא לא מצא את עצמו באותה תקופה, מפני שהתנועה לא הייתה יכולה לקלוט תפיסה כזאת. מה שקרה שחזרו אנשים מאפגניסטן, חזרו חניכיו של עבדאללה עזאם, התנועה התקפירית התחילה לפתח את היסודות שלה בתוך ירדן. האחים המוסלמים עכשיו, לא רק שיש להם אילוץ פנימי בגלל ההנהגה שהופכת להיות יותר פלסטינית, אילוץ פוליטי בגלל אינטיפאדה וסכסוך וכן הלאה ועיראק וכן הלאה, יש להם גם תחרות פנימית בתוך הזירה הירדנית. אנחנו רוצים לייצג את הזרם האסלאמי בירדן, ויש כאלה שאומרים, אנחנו, כמו שאנחנו אומרים למשטר, אנחנו מוסלמים יותר טובים מכם, הם אומרים לנו, אבל אנחנו מוסלמים יותר טובים, אנחנו מנהלים ג'יהאד בפועל, אתם רק מדברים על זה, אתם מדברים על כך שאי אפשר לצאת למלחמה נגד ישראל עד שמגיעים לשלב התמכין, שלב היכולת, אנחנו הגענו לשלב התמכין, אתם פשוט לא מכירים בזה. ואז בעצם התחרות בין זרם שמצד אחד צריך להסתגל לשלטון ומצד שני הוא צריך להתחרות עם זרם קיצוני יותר, התחרות הזאת גוררת את האחים המוסלמים יותר ויותר, אני לא יודע אם לקרוא לזה ימינה או שמאלה במונחים אסלאמיים, זה באמת לא, זה, כאן לא מדובר על הפרלמנט הצרפתי, כן, איפה שהם יושבים, אבל זה גוררת את המאבק הזה, גורר את האחים המוסלמים בירדן יותר לכיוון הקיצוני. עכשיו יש כאן עוד איזשהו תהליך, כשאנחנו מדברים על פרשות מים בעצם אנחנו יכולים לדלג עם ככה לשלב של הסכם השלום בין ירדן לישראל. תהליך אוסלו, הסכם השלום, זה בעצם משבר אמיתי. כי בעצם איך אתם, האחים המוסלמים, יכולים לשבת בתוך ממשלה שקרתה שלום עם האויב הציוני? כאן הגענו, זה כמו שאומרים, כמו שש"ס לא תעזוב את הממשלה, אלא אם כן יהיה מסע ומתן אמיתי על ירושלים וכן הלאה, אבל הם פתאום מצאו את עצמם יום בהיר אחד, בטקס בערבה,
שכל הקווים האדומים שלהם נפרצו, והם עדיין בתוך המשטר הזה. הדבר הזה יצר לחץ בלתי רגיל מלמטה בתוך האחים המוסלמים. הם ניסו לפצות על זה על ידי התמיכה המסיבית שהם נתנו לחמאס. למעשה, באותו שלב שהתמיכה הזאת מתבטאת גם בסיוע צבאי לחמאס, סיוע בהברחת אמל"ח, סיוע בכסף וכן הלאה, וירדן הופכת להיות יותר ויותר מודעת לצורך להילחם בטרור, ודבר הזה אפילו קדם ל-11 בספטמבר 2001, למעשה האחים המוסלמים מוצאים את עצמם כל הזמן בעימות הולך וגובר עם המשטר. אנחנו מגיעים לספטמבר 2001. ספטמבר 2001, שוב, כאשר האחים המוסלמים בירדן צריכים למצוא עילה טובה להתנגד לזרם הג'יהאדי. עכשיו, הם יכלו, והם גם עשו את זה, הם יצאו בכל מיני צורות של גינוי להתקפות של ה-11 בספטמבר, שהשאירו להם את האופציה להגיד שהמהלך הזה הוא לא טוב, כי זה לא טוב למוסלמים, כי זה גורר תגובה אמריקאית, כי יש כל מיני סיבות אחרות, לא מטעמים ערכיים שאסור לתקוף את הכופרים במו בתיהם, אלא בגלל שזה לא cost effective מבחינתנו. המשטר הירדני שהיה צריך להציב את עצמו בצורה מאוד מאוד ברורה לצד המערב במאבק בטרור, וגם צריך לזכור שהמשטר הירדני הלך עוד הרבה יותר קדימה בעניין הזה, מפני שהוא הפך להיות, ירדן הפכה להיות בעלת הברית הערבית העיקרית של ישראל במאבק בטרור. אני לא חושב שיש מדינה מערבית שיכולה להתהדר בכל כך הרבה סיכולי טרור נגד ישראל כמו שירדן יכולה. וכולם יודעים את זה בירדן, והמשטר יודע את זה, והאחים המוסלמים יודעים את זה. וזה מחריף, והמשטר התחיל לדבר בסגנון שבעצם האחים המוסלמים הם בסך הכל הכיסוי לזרם הג'יהאדי סלפי, הג'יהאדי תקפירי. אנחנו מגיעים לעיראק, האחים המוסלמים בעצם קוראים כמו אולמה, כולל באל-אזהר, כולל בסעודיה, קוראים למוסלמים לצאת להיאבק נגד הכיבוש הכופר של עיראק האחות. בעצם הם צודקים מבחינה איסלאמית, כן? כלומר, אם ארץ מוסלמית כבושה על ידי כופרים, אין ספק שעיראק היא ארץ מוסלמית והאמריקאים הם כופרים, והאוכלוסייה המקומית לא מצליחה להדוף את הפולש, אין ספק שזה המצב, אז חלה חובה אישית, פרד עין, על כל מוסלם בסביבה של אותה מדינה, ואין ספק שירדן היא שכנה של עיראק, לצאת ולסייע למוסלמים המאוימים. וירדן מוצאת את עצמה במלכוד. ואז היא יותר ויותר מוצאת, למשל, את הפרשה של מותו של זרקאווי. זרקאווי מחוסל בעיראק, מקימים אוהל תנחומים בירדן, ומה עושה המשטר? כל ראשי האחים המוסלמים עולים לרגל לאוהל התנחומים של משפחת זרקאווי ומכנים אותו שהיד. צריך לזכור, כמה חודשים לפני זה זרקאווי שלח אנשים לביצוע פיגוע רצחני בבתי מלון בירדן, ששם נהרגו מוסלמים. עכשיו, אם אתה מקבל שאדם שהרג מוסלמים בירדן הוא שהיד, אז זה אומר שהפעולה שלו הייתה פעולת ג'יהאד מוצדקת. יותר מזה, זה נותן לגיטימציה לתפיסה שהמשטר הירדני נלחם בה, שזאת התפיסה של טטארוס, תפיסה שאומרת שמותר להרוג מוסלמים אם הם עומדים בדרכך להרוג כופרים. למעשה, הסוגיה האידיאולוגית מבחינת המשטר הירדני, מעצם הביקור באוהל תנחומים, הקושי האידיאולוגי כאן היה נוראי. הירדנים התחילו להיערך למאבק אידיאולוגי קשה, שבסופו של דבר הם הבינו שהמאבק הוא לא נגד הזרם הג'יהאדי סלפי. אותם עוצרים מענים קצת, מוצאים כמה ציפורניים וזה, הם מודים, והם יושבים בכלא עד שמחנכים אותם. האחים המוסלמים בעצם
יש להם את הגיבוי מבחוץ, יש להם את התחושה של העם איתנו, והרבה יותר קשה לחנך אותם. ואז אנחנו מוצאים שהיום המשטר הירדני, אחרי כל הגלגולים האלה עם האחים המוסלמים, הם הגיעו למצב, והיום אם תדברו עם ירדנים בדרגות כאלו אחרות במשטר, שהם אומרים, האחים המוסלמים הם בסך הכל ארגון כיסוי לזרם הג'יהאדי. הם לא תופסים היום, מה שבמערב, כשמדברים על האחים המוסלמים כביכול, בסגנון של fight fire with fire, או שהזרם הפונדמנטליסטי המתון, או דברים כאלה, הירדנים, ואני חושב שהמצרים, המשטר המצרי לפחות, די בדעה אחת איתם, רואים באחים המוסלמים בירדן היום בסך הכל גלגול אחר של הזרם הג'יהאדי, שאם תהיה לו הזדמנות, הוא גם יפעל להפיל את המשטר הירדני. ושם, להבנתי, המצב עומד היום. אני רוצה פשוט לסיים בדבר מאוד מעניין, שמכל המדינות במזרח תיכון, המדינות המוסלמיות במזרח תיכון, המדינה היחידה שמנהלת מערכה עקבית ושוטפת נגד האידיאולוגיה האסלאמית הקיצונית, עוד בתקופתו של חוסיין, אבל גם בתקופתו של עבדאללה, זו ירדן. אבל ירדן מבחינת המעמד הדתי של המעמד האסלאמי והמוסדות הדתיים שלה היא מאוד מאוד חלשה, כך שאין משמעות אמיתית במרחב הכולל לפעילות שלה. אבל אף מדינה מוסלמית ערבית אחרת, לא, ודאי לא סעודיה, אבל גם לא מצרים, לא נרתמת ברמת המשטר למאבק הזה כמו ירדן. כי הירדנים גם מבינים שהשתלטות של זרם האחים המוסלמים בירדן משמעותה סוף הישות הירדנית כפי שהיא קיימת. והם מבינים את זה והם פועלים בהתאם.